איך לחבר את קלוד קוד לטלגרם ב-60 שניות. קודם תצטרכו להתקין משהו שנקרא בן. כדי לעשות את זה, תקחו את הפקודה מפה, תעתיקו אותה ותדביקו אותה לתוך הסשן שלכם עם קלוד קוד בטרמינל. אנחנו הולכים לטלגרם ומחפשים בוט פאדר, שזה המשתמש שדרכו אנחנו מתקינים את הבוט שלנו. נרשום לבוט /newbot, ואז הוא ייתן לנו לתת שם לבוט שלנו. ניתן לו שם, ובתמורה הוא ייתן לנו access token. אותו נשמור ונלך לקלוד קוד. עכשיו שאנחנו בחזרה בקלוד קוד, נרצה להתקין את הפלאגין שמאפשר את החיבור לטלגרם. תעתיקו את הפלאגין הזה, ותשימו אותו בקלוד קוד שלכם ותריצו. לאחר מכן, תרצו להעתיק את הפקודה הזאת, להדביק אותה בטרמינל גם, אבל בסוף של הפקודה תרשמו את ה-access token שקיבלנו מקודם בטלגרם. אחרי שהרצנו את הפקודה הזאת, אנחנו נרצה לסגור את הטרמינל ולפתוח טרמינל חדש. פה אנחנו נריץ את הפקודה הזאת, ותפתח לנו סשן חדש עם קלוד שאפשר להתחבר דרכו לטלגרם. אחרי שהתחלנו סשן חדש עם קלוד קוד, נחזור בחזרה לטלגרם, נלחץ על הבוט שלנו ונלחץ סטארט. ואז הוא יבקש מאיתנו לשלוח לו הודעה כלשהי. נשלח לו סתם הודעה, נגיד היי, ואז הוא ייתן לנו איזשהו קוד, שאת הקוד הזה נדביק בחזרה לסשן שלנו החדש בקלוד קוד. אחרי שהדבקנו בחזרה את הקוד שקיבלנו מהטלגרם בסשן של הקלוד קוד, אנחנו נראה הודעה בטלגרם שהחיבור בוצע בהצלחה. עכשיו נרצה לוודא שרק אנחנו יכולים לדבר עם הקלוד קוד שלנו ולא אף אחד אחר. כדי לעשות את זה, נדביק את הפקודה הזאת שפה בתוך הטרמינל שלנו. זהו, עכשיו הסשן מחובר, ורק אתם יכולים לכתוב לקלוד קוד דרך הטלגרם שלכם.